היהודים השפיעו רבות על ההיסטוריה של רומניה. המורשת היהודית במרחב בין דנובה להרים הקרפטים, הוגשת לכם על ידי הפרופסורת פליציה ולדמן, שחוזרת למיקרופון בהמשך. מורשת תרבותית יהודית ברומניה ממשיכים את הסדרה על המורשת היהודית ברומניה עם ארמון לויד מתימישוארה. הארמון נבנה בעזרת קרן של חברת לויד תימישוארה שנוסדה על ידי אוספי התבואה בבנת בשנת 1866. הארמון ממוקם בכיכר הניצחון, והוא הוקם בין השנים 1910-1912, לפי תוכניותיו של הארכיטקט היהודי ההונגרי, לאופולד באומהורן. חגיגת הפתיחה אורגנה בתאריך 29... לספטמבר 1912 זהו מבנה מרשים בעל שלוש קומות וממוקם ברחוב הראשי של טימישוארה. הארמון נבנה בסגנון אקלקטי עם השפעה סססיונית או איודנסטיל על ידי היהודי ארנולד בקומת הקרקע היה בית קפה הנקרא קפה ויאן שהפך בשנת 1926 לקפה לויד ומסעדה היכן שבילו אנשי החברה הגבוהה בטימישוארה. הארכיטקט לאופולדבאום תכנן עבור בית הקפה מרחב נדיב מאוד עם ריחות וקישוטי עץ שבוצעו על ידי בעלי מלאכה למאן מתמישוארה. כיום המסעדה עדיין קיימת והשטחים המסחרים בקומת המרתף מוסחרים. בקומה ראשונה פעלה הבורסה החקלאית של אגודת לויד בהנהלת סלמון סטנטל ובקומה השנייה והשלישית היו דירות. בין שתי מלחמות עולם שכן שם גם מועדון אוניון. באותה תקופה נקנה הארמון על ידי חדר המסחר של תמישוארה. זה בתור תרא את המבנה לאוניברסיטה המערבית מתמישוארה בשנת 1945. לאחר 1948 הפך המבנה למשרדים של רקטור האוניברסיטה הפוליטכנית של תמישוארה. המבנה המרשים הוא בעל חשיבות היסטורית בשל האנשים החשובים שעברו את המבטן לאורך השנים, וכן מבחינת ארכיטקטונית בשל חבצי האומנות שנשמרו לאורך התקופה. הארמון מרשים בשל הכלל הפנימי היוקרתי המאפיין את תחילת המאה ה-20 ומקושט עם מראות ויטראז'ים ושנדלריות ענקיות. החל מ-25 ליוני 2013 הארמון מותר כל ערב על ידי יותר מ-150 פרויקטורים והתפקידם להדגיש האלמנטים הארכיטקטוניים. הפרויקטורים הותקנו בקדמת המבנה ובצדדיו. מערכת ה- אורות עלתה כ-50 אלף יורו ונתרמה על ידי חברה של מערכות אור. בבנת. עד היום ניתן לראות חלקים של עבודות עץ מראות מדהימות, חלקי ויטראז'ים ומספר שנדלריות המאשרים את העובדה שמבנה זה היה אחד המפוארים בתמישוארה. אי אפשר לבקר את הארמון בימים אלה, והכניסה מתאפשרת לסטודנטים ולאנשי משרד הרקטור של הפוליטכניקה. התיירים המבקרים בעיר יכולים להתרשן מהמבנה החיצוני או לאכול במשרד הרקטור של המבקרים בעיר יכולים הצדה האלגנטית שבתוך הארמון. כפי שאמר יוזף גמל, ראש העיר של תמישוארה בין השנים 1914-1919, כאשר ביקר בארמון בשנת 1927, הארמון הוא עדיין הבית היפה ביותר בעיר.